אנחנו לצורך העניין תורמים ונתרמים מהכנס הזה, בעיקר בהיבט של מתן מענה רפואי במתארי מיעוט משאבים. כאשר יש מיעוט משאבים, כל מערכת רפואית בעולם צריכה לדעת להתמודד איתו. כי מצד אחד יש עומס פצועים או חולים בעקבות איזושהי תופעה של אסון טבע נניח. לעומת זאת, צריך לתת להם מענה עם מעט מאוד משאבים ממה שיש. האומנות הזו של לדעת לחלק מחד ולתת את המענה הנכון לכל פצוע מאידך, זו אומנות שכל מערכת רפואית חייבת לדעת להתמודד איתו. את זה אנחנו לומדים יחד עם חברינו בצלב האדום, משרד הבריאות ומגן דוד אדום. אני מציג טיפול בכאב, כיצד מטפלים בכאב, כאחד מהחובות שלנו כאנשי רפואה, ללא הבדל דת, גזע, מין וכו'. מי שמטופל על ידינו צריך לכאוב פחות. את זה אנחנו יודעים לעשות.